לילה טוב, לילה טוב מאוד. תוכנית ראשונה לחודש דצמבר, הבא עלינו לטובה למניינם, אבל האור הוא שלנו של חנוכה. בכסלו, אוטוטו קפה, וקפה אחד ל... כן. יופי, יהיה פה הרבה אור היום, והרבה טוב כמו תמיד. הלילה יתארח פה השחקן, הזמר וכוכב הילדים, הדוד חיים! וואו! שירה אל ייצור שלנו תהיה פה עם פינת העיצוב והחדשנות המטריפה. בקיצור, יהיה פה טוב מאוד. ובינתיים רוחות העולם סוערות, שימו לב, חקירה סביב ההתנגשות באיראן נמשכת. כן, נדמה שלאיראנים אין קצה חוט בכלל. הם בטוחים שחפרפרת גרמה לחיסול המדען. ואנחנו חשבנו שזה היה טנדר ממולכד ויחידת מתנגשים. אבל מה שעובד לכם זה בסדר, אנחנו לא נפריע עם הכיוון הזה. תשמרו על הערוגות שלא ילך גם הגזר. כן. ואולי זאת לא הייתה חפרפרת, אולי זה היה האירטרובנטור, או איך שקוראים לו. זהו טורף העל שקדם לטירקס, הוא נחשף ממש לאחרונה, קדום ממנו בכמה מיליוני שנים. האמת שהוא לידו, הטירקס נראה כמו איזה מדריכה בצופים, נכון? המומחים מתאריכים אותו לקודם, כמה מיליוני שנה קודם, והוא צייד על מהיר ומרושע מאוד, אפילו ממנו, כך הם תיארו אותו. מעניין, אם הוא היה חי בימינו, במה הוא היה עובד? אולי בתור מכמונת מהירות בכביש 6? חוקר אפידמיולוגי? אולי כתחפושת בתוכנית ריאליטי של שירים? אי אפשר לדעת. ואם כבר מדברים על צייד מהיר ומרושע, בואו נראה משהו הפוך לגמרי. מיזם של עיריית תל אביב, כן? יעזור לציידים האיטיים והחביבים הידועים כדייגים. אוקיי? יעודד את הדייג, את תחביב הדייג. העירייה הניחה חכות ופיתיונות ברחבי העיר לאורך המזח, שכולם יוכלו לבוא ולדוג. בין הפיתיונות שפוזרו, הבטחות לאחדות ורוטציה. משעשע. מספרים שיש כמה אנשים שכבר נתפסו על הפיתיונות האלה, הם בטח מחפשים חנייה, שחררו אותם חבר'ה, שיחזרו לה מהפקקים. אוקיי, אבל אנחנו בעד שלום, בעד אחדות. תראו, אפילו יריבים מרים יכולים להשלים. כן, אחרי 20 שנה סוף לסכסוך של אורי גלר ופוקימון. למי שלא זוכר, אורי גלר טבע את חברת נינטנדו על שהוציאה קלף מסדרת פוקימון בשם קדברה, שנראה בול כמו אורי גלר, הוא מחזיק כפית בידו. אי אפשר לטעות, כמובן. גלר הודיע אתמול שהוא מבטר מרצונו על התביעה, הוא מרשה להפיץ מחדש את הקלף. מפוקימון נמסר שהוא מזמין את גלר אליו הערב כבר לישון כפיות. תודה רבה. אגב, גנץ ונתניהו, תראו מה זה אומן על חושי או דמות מצוירת שמשלימים ככה אחרי 20 שנה. גם אתם יכולים, קטן עליכם. ואם כבר עסקנו בעל חושיות, תראו את הדבר המוזר הבא. כן, בשבוע שעבר סיפרנו לכם על המונוליט, עמוד המתכת המסתורי שהופיע לפתע במדבר יוטה. אז לפני שהבנו אם זה רגל של חללית או מיצג של אומן אוונגרד שמוחה על סגירת המוזיאונים, המונוליט הזה נעלם, אוקיי? כבר היה להם איזה חשד, מה, ולמר, אבל לא, הוא נעלם לגמרי. עכשיו הם מבינים את הלקח, כן? אולי אורי גלר לקח אותו, הוא יעשה ממנו כפיות כאלה, או כף גדולה כזאת, ויש לו גם את פוקימון לצידו, מי יכול עליהם? זה כוח על אביתי. תראו את כוחה של האחדות, כן. לפעמים זה קצת קשה למצוא את הטוב בתוך כל המציאות הרועשת, כמו למצוא מחט בערמה של שחת, או למצוא חרוז של זהב בערמת אפר. וזה מה שקרה בדיוק לבנימין, בן התשע, כשבא להשתתף ביום כיף עם משפחתו, ושם הם סיננו את האפר מהר הבית, הם עסקו בחפירות, ובנימין, החופר, כאילו רק חופר כזה של אפר, כבר נמצא איתנו על הקו. שלום לבנימין! איזה חמוד. שלום, ערב טוב. לילה טוב, מאוד חמודי, אני מניח שאתה עוד לא ישן, כי אתה נרגש ממה שמצאת. נכון. אז ספר לנו, מה מצאת שם? איך זה קרה? זה היה כמו חרוז כזה, כאילו חרוז, כמו הרבה עיגולים של זהב, שהדביקו אותם. כן. ובהתחלה הלכתי לאיש, לאחראי. למדריך, ושאלתי אותו אם זה, מה זה, הוא אמר אולי זה פלסטיק, אז רצתי אחרי זה לעבודה, לסינון. להמשיך בסינון. כן, להמשיך בסינון. אז מה גרם לך לחשוב שאולי הוא טועה, ואולי בכל זאת מדובר בזהב ששווה המון מלפני 2000 שנה?
רגע, אחרי זה כמה ימים, פתאום מתקשרים אלינו, אומרים, אולי אתה רוצה להיות מפורסם באיזה משהו? או, למה לא? בשביל חרוז קטן? למה לא? אז היום, אז עכשיו היום גם רוצים לפרסם אותי, אז הנה, אני פה. איזה כיף שאתה פה, יא מתוק. תקשיב, מאחוריך יש דג זהב, לדעתי נשארו לך עוד שתי משאלות. הוא הגשים לך כבר אחת, נכון? הנה, סבב. ומי זו לידך, אמא הגאה? שלום, כן. שלום וברכה, איזה ילד, כמה נחת. מוצא חרוז בערמה של שחת. תענוג. כן. הוא סיפר לך, אגב, על המאורק שזה קרה, כשהוא חזר מבית הספר, מהחפירות. אנחנו היינו ביחד בטיול משפחתי בקיץ, גם עם האחים, ובנימין מצא... זה קרה בטיול משותף, חשבתי, אוקיי. כן, היינו ביחד, והוא בא למדריך, והם חשבו שזה סתם משהו. אז הוא העביר את זה הלאה, כן. ואז התקשרו אלינו רק לא מזמן, שבאמת עבר זמן מה, ואמרו לנו... אולי הם צריכים לקרוא לממצא הזה חרוז בנימין, או משהו כזה, על שמו לתת, כמו שמגלים בשמיים כוכבים חדשים, אז... צריך לדעת, מגיע לו שהחרוז יקרא על שמו? מה אתה אומר, בנימין? תחשוב על זה. תחשוב על זה. אני גאה בך שהחזרת, שמצאת ונתת ולא לקחת את זה לעשות מזה איזה גורמט או משהו כזה, שבאמת עשית שליחות אמיתית. אין לדעת מי נגע בזה, אתה יודע, זה מימי דוד אמר, אי אפשר לדעת. אז אשריך, תמשיך לעשות טוב, ואל תשכח את המשאלות מדג הזהב. תודה גם לאימא, תודה רבה לכם. תודה לכם, תמשיך, תודה. תמשיכו לטייל ולמצוא דברים טובים. כן, ככה זה, אם חופרים כמו שצריך, ולא כמו הרבה אנשים שאנחנו מכירים, אז בסוף מוצאים משהו. אוקיי, שימו לב, מיד יהיה פה הדוד חיים הגדול. עוד שנייה, הוא מיד נכנס לאולפן. שלום לדוד חיים היקר, מה העניינים? היי, שלום. במקרה כמו קודם, פתאום בא דוד. כן, כן, פתאום. ראית? איך אתה מרגיש? אני ברוך השם בסדר גמור. חי, נושם, עובד, הכל טוב. דוד חי, עכשיו אתה דוד חי. דוד חי. תשמע, קודם כל הסיפור שלך, איך נהיית דוד חיים, הוא סיפור מרתק מעין כמוהו. שהוא כאילו, אני חושב, אפילו מתאים קצת לימי הקורונה, שאנשים צריכים למצוא, להחליף דברים, לשנות דברים, לצאת קצת מהקופסה. זה קצת קרה לך בגלל זה, לא? נכון. אני בן אדם שתמיד אוהב לזוז בעקבות הגבינה שלי ולצאת מאזור הנוחות, ורק ככה אני גדל. למשל, הייתי ליצן מאוד, מאוד פעיל, המון שנים. ליצן טוב, מצליח, ברוך השם. לפני הליצן אפילו, היית, לפני הליצן היית בצוות הוואי באלה, צוות בידור. נכון, נכון. שם זה התחיל. נכון, שם זה התחיל, שהגעתי לפעם ראשונה בחיים לאלה, לצוות בידור, והגננת הייתה חולה, וביקשו... הגננת במלון. במלון, כן. שמפעילה את הילדים. בדיוק. תמיד הייתה באיזה מקלט כזה, למטה, ואמרו, מי מוכן להחליף אותה? ואני התנדבתי, אמרתי, למה לא? לא היה מי שיטפל כאילו בילדים בעצם, כן? נכון, כן. וזה, האמת, פחות מגניב להיות במקלט, מאשר להיות בבריכה ולעשות משחקי בריכה. אבל אמרתי, אני אעשה את זה. עשה טוב. כן, נזרום. ואז הגעתי לשם, והיו שם שני ילדים, והתחלתי לשחק איתם, ראיתי שהם משועממים, שאין להם מה לעשות שם, שהכריחו אותם להיות שם. אמרתם, בואו נשחק כדורגל במועדון הזה. הזזנו את הכל, שני שערים, התחלנו לשחק. אמרתם, תבואו גם אחרי הצהריים, ותביאו אתכם חברים. לאט לאט, המקום הזה, המקלט הזה נהיה... מגרש כדורגל. מדורת השבט של, כן, של המלון. כולם באו אליך. כן, אבל זה לא רק בגלל הכדורגל, זה גם שהיה אצלך משהו ש... יכול להיות. מגנט אותם. יכול להיות, יכול להיות שה... אחרת זה לא היה ממשיך. כן. אתה בשליחות. אני, בדיוק. אני נהניתי, וכנראה שהאנרגיות האלה עברו אליהם, וככה זה קרה. ובאמת, הייתה לי שם חצי שנה מדהימה. עבדתי באלת, בחופש הגדול, במלון, עם ילדים ושמחה והכל. ואז אתה אומר, רגע, לא, לא, לא. רגע, רגע, אבל מה קורה פה? מה קורה פה? מה עם פרנסה? פתאום בא לך הייטק. כן, פרנסה. קצת כמה לירות. נכון. אז אמרתי, אוקיי, תודה רבה, היה כיף. אמרתי לבוס שלי, אני הולך. ובאתי למרכז, מצאתי עבודה, חברת הייטק, חניבות, חליפות, פגישות, סיבים אופטיים. בחרת סיבים אופטיים. בחרתי סיבים אופטיים בני 20 שנה, 30 שנה. אבל אז, החיידק הזה של הבמה לא עזב אותי. הייתי נזכר בילדים, בחוויות. יום אחד עברתי ליד מלון דנה קטיה, וראיתי, הייתה לי פגישה באזור, אמרתי, אולי אני אכנס, אולי הם צריכים מישהו לסוף שבוע. באתי, עכשיו באתי, אמרו לי, בדיוק צריכים מישהו, בדיוק כמו שהיה לי במלון, קרה לי עוד פעם שם. גם פה. גם פה.
בדיוק הבחורה שמתפעלת את המועדון ילדים, יצא לחופשת לידה. אתה רוצה להיות? אמרתי, בטח. ואז באמצע שבוע עבדתי עם חליפה, מכרתי סיבים אופטיים, וסופי שבוע הייתי גננת. כן, ציחקתי. מדים אחרים. בדיוק, עם סרבל וצבעים. עד שיום אחד נמאסתי. באתי לבוס שלי, שמתי את המפתחות היום חמישי, אמרתי לו, די, אני הולך בעקבות הלב. חזרתי, היה לי אוטו צמוד, ילד בגיל 23 עם אוטו צמוד, זה העולם. דלק, הכל. אמרתי לו, תודה. וחזרתי באוטובוס הביתה, ואמא שלי אמרתי, איפה האוטו? אמרתי לה, התפטרתי. אמרתי לי, למה? אתה מה? אמרתי, אמא, איפה הפיג'אמה שלך? קחתי את הפיג'אמה, הצאתי כרטיס ביקור חיים ליצן רציני, בניתי ליצן. היית חיים הליצן? כן. לא עדות לך. חיים הליצן. ליצן גאה, הלכתי 15 שנה. הייתי מוציא פליירים בבוקר, בשמונה הייתי הולך לבתי ספר מחלק אותם, בצהריים גם שהם היו יוצאים, כל יום בעיר אחרת, והייתי בא הביתה, לא היה פלאפון, הייתי יושב ליד הטלפון, ומחכה, אני לא אשכח את הטלפון הראשון. שלום, חיים הליצן, קיבלתי איזה כרטיס ביקור, זו הופעה ראשונה. אתה פנוי ב-19 לש... בטח, שנייה רגע, אני אבדוק, שנייה. פותר רגע, רע של נייש. אני מחפש פה בין הזה, ביומן. ככה זה התחיל, יום הולדת ועוד יום הולדת, מפרק מזמר. ואז דוד, מאיפה נהיה דוד? אז אחרי 15 שנה שהייתי ליצן, ואפילו נכנסתי לספר השיאים של גינס בכניסה לתוך בלון, ניפחתי בלון ונכנסתי לתוך... כולם עשו עם בלונים דברים, ודוד חיים אמר, לא, אני אכנס לתוך בלון. וגינס הגיע ואמר, וואו, הבלון הכי גדול, כי... ואתה גבוה גם, זה לא פשוט להכניס לך לבלון. לגמרי. אנחנו גם רואים, אגב, ברקע מלא דברים שאתה עושה, מלא סרטונים, אתה מפציץ הרי ביוטיוב, ויש לך ערוץ, ויש לך מלא... משתדל, משתדל. מלא מלא עניינים. ואז בעצם הפכת לדוד, כי מה... אז אמרתי, כי בילדות שלי, היה לי 17 דודים, שכל מה פינקו אותי, טיפחו אותי, עזרו לי. אמרתי, אני אהיה דוד, הדוד של ילדי ישראל. השתמשתי בכל השיטות של האיש מכירות. אמרת, יש כבר סבא, יש כבר, נכון? יש סבא זה, טוביה, יש זה, אמרת? כן. מה אין? מה אין? דוד, חסר דוד. חוכמה לפעמים בחיים, לזהות מה חסר. נכון. ואני גדלתי על דודלי, אז מבחינתי זה היה, אתה יודע. אמרתי, אני הדודלי הבא. יפה מאוד. כן. וזה היה דוד חיים. והלכתי משרד, משרד, וניסיתי להציע את עצמי, ולא רצו. אמרו, מה עכשיו, דוד? הכנתי קונספט, הכנתי תלבושת, שיר. אנחנו רואים את התלבושת ברקע? כן. והנה הדוד הזה נהיה בן 50. 50. נכון, ממש יום-יומיים כאילו זה קרה, ממש לא מזמן, 15 יום. יש מישהו שמזכיר לי את זה כל יום. יש מישהו שמזכיר לך כל יום, כן. אסף אשדר לקח את זה, כמו שאתה מכיר, אהוב ליבי, לקח את זה רחוק בכל יום. בכל יום... מתקשר? הוא מתקשר, לא שמתקשר, שולח לי ברכה של אותו 50 ויום, 50 ויומיים. 50 ויומיים, כאילו... אנחנו כבר 16 ימים מעבר לתאריך. מעבר ליום ההולדת, שהיה פרויקט מאוד מאוד גדול, נכון? הפרויקט שלך זה כאילו היה מרימים לחיים, קראו לזה, כל אומני ישראל היו שותפים לאיזה הפקה. טוק שואו כזה, עשינו טוק שואו. אפילו אני באוטו, בדרך, הייתי עם מיכל ינאי, נכון? השתתפנו גם. וכולם חגגו, ואתה חוגג שנים לכולם יום הולדת, והנה, באו לפרגן בחזרה, בכיף, זה היה מאוד נחמד ומקסים. התרגשת? מאוד, מאוד. אז תשמע, אנחנו גם הכנו לך הפתעה קטנה, אני יודע שאתה עושה המון, אגב, אני באמת דיברתי עם חברים, גם מעזר מציון, ומזיכרון, הרבה עמותות שפונים אליך, אתה תמיד מגיע. לא משנה במה מדובר, ילד, גבר, מישהו צריך עזרה, אתה מגיע לשמח אותו, ועושה את זה עם כל הלב. משתדים. נכון? אני יודע שלא תרבה במילים. אז אמרנו, חסר לך הפתעה קטנה. אתה צריך לזהות את הקול הבא שעל הקו. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב מאוד, מי על הקו? בלי לומר שם? לא נעים לי להגיד מה שמי, כי לא ברכתי אותו ליום הולדתו. איסה מיטות. כן, מי זה? שלמה ארצי. שלמה ארצי. איך הוא תמיד יודע להתקשר בזמן? זה הרבה יותר. מי זה על הקווי? מי? ברור, אסף אשתם. אסף אשתם, מבחינה חברית. כן, הנה אסף! אספנו! זה אספי זה. אסף, תשמע, אני אגיד לך משהו. בחדר האיפור סיפר לי הדוד חיים, גם עכשיו הוא הזכיר את זה, אבל הוא דיבר איתי ככה ברצינות, אמר לי, תשמע, אתה יודע, ידידך אסף, הוא מברך אותי כל יום, הנה, 50 ויום, 50 ויום, 52 יום, והיום הוא לא עשה את זה, הוא אומר לי, היום היא רוצה להראות לי, והנה אסף, זו הסיבה שהוא לא עשה, כי הוא פה, הוא פה, רצה לברך אותי. התחלתי לדאוג, חשבתי שקרה משהו. מה קורה, אספון? אז ידידי דוד חיים, הלא הוא חיים מוסדון,
אתה מציין היום 56 ימים ליום הולדתך. גיל כל כך יפה, מספר כל כך עגול, גיל כל כך מיוחד, לא רק גיל ססובר, הגיל שלך מיוחד. אז אני אומר לך, 56 ימים נפלאים, עד 120 ו-32 ימים. יפה, אסף היקר, תודה, איזה כיף, ברכה יפה. זה בטח תקבל גם מחר, אחת יותר טובה מזאת, זה הולך ומשתפר, אני מכיר את האסף ואת הכישרון. אסף, יש לך איזה סיפור, אני יודע שאתם חברים טובים, ואתה כותב, אתם עובדים ביחד, אתה כותב הרבה לחיים ויוצר גם במשותף. יש איזה אנקדוטה טובה כזאת מיוחדת שאתה יכול לשתף אותנו בנוגע לחיים? תשמע, לעבוד עם חיים או סדון, דוד חיים, גם הדמות, גם הבן אדם, זאת חוויה גדולה, כיוון שהבן אדם הזה באמת מלא בטוב לב, שאתה לא מתאר לעצמך. זה לא רק זה שכל מה שאתה תבקש ממנו יעזור, או תמיד יהיה חייכן אליך ומסביר פנים. זה גם חשוב יותר מהעזרה או מהרצון לזה. קודם כל, הרצון שלו לעזור, והשמחה שיש בו, כשהוא מקבל את העזרה הזאת, ובעיקר כשהוא נותן את העזרה הזאת, בכל מה שתבקש ממנו. וזה כל כך, אני כל כך שמח שזכיתי להיות החבר שלו. זה מה שנקרא שמחת חיים, נכון, אסף? בהחלט. וואי, אסף, תודה, איזה כיף. תודה שאנחנו, אתה יודע, עוד יש פה את הרשימו, את הרושם של האירוח, הביקור שלך פה באולפן, אז אנחנו סוגרים פה מעגל, תודה. תודה שהיית איתנו, אסף. תמשיך ליהנות שם בצפון. הוא בצפון? תודה לכם. הספון בצפון? הספון בצפון, תודה, אסף, תודה. הספון בצפון. תקשיב, אסף זה מורי ורבי. תשמע, אני שותה בהנאה מרובה כל שיחה, כל דבר חוכמה, כי זה בן אדם שכשאני לידו, אני מרגיש שאני נהיה יותר חכם. והוא גם, ואיזה עברית. והוא מאיר, והוא באמת נשמה טובה. אין. וגם לך, גם לך לא חסר. אז אפרופו 50, אני חייב, כאילו, סדרה חדשה. עשית כל כך הרבה דברים. מה יש בסדרה חדשה? במילה? אז ככה, בקורונה, הרעיון הוא להיות ורסטילי. לקחתי צלם, עוזר צלם, בני ויינר, ופשוט מאוד עשינו קומנדו. היינו הוגעים למקומות, ועשינו סדרת מיסטר בין לילדים. בגלל בעיות תקציב, שאין זמן לתאורה, ואין זמן לסאונדמן, יצרנו סדרה שעכשיו גם מופצת בעולם. נקרא דוד חיים בא. ברקע אנחנו רואים קטעים מהסדרה, שאתה מסביר גם מה קורה, ראינו את החרומה קודם. זה במקרה דוגמה למופע זום שאני עושה, זה לא הסדרה, אבל בסדרה עצמה, אני בעצם מגיע למקומות, זה נקרא דוד חיים בא, ובכל מקום אני בעצם משתלב עם המציאות, כותבים את זה במקום. וזה סדרה שהוא גם מופצת בעולם. שזה קצת החיים שלך, האמת, נכון? סוג של. ההשתלבות. תמיד אתה, משהו קרה, נעצרת, והמצאת עצמך, רגע, הולכים להייטק, רגע, הולכים לשם, הולכים ל... המון. גם ההיכרות עם אשתך היא כזו. ההיכרות עם אשתי זה דבר מדהים. נכון? בגיל 40. בגיל 40. אני החלטתי חצי שנה לפני גיל 40, שאני מזמן אותה. אני מזמן, אני כבר רוצה ילדים, אני התחלתי לבייץ, אני רוצה ילדים. ופשוט אמרתי לעצמי ככה, אני לא יוצא לדייט שני, אם אני לא מרגיש בדייט הראשון, שזה... זה. יש המשכיות. יש אישי. בדיוק. וככה לא סתם. קרה? וכך קרה, ואחרי 6 חודשים, הכרתי אשתי בפגישה עיוורת. הבת דודה שלי עבדה איתה באלעל. וגם היה אבא שלי עבד באלעל. כל זה השגחה פרטית, הכל, ברוך הכל, השם. הכל, ברוך. היא שני, 3 ילדים, ושמחה. וחיים? החיים התחילו בגיל צי, הפריחה, בגיל 40. אז הנה, אז אנחנו חשבנו, הספקת הספק גדול בגיל 40, מה היית אם לא היית הדוד חיים, שחקן וזמר. בוא נראה. איזה יופי, מה זה? ראית? היית? אבל אני חושב, זה תודה גם לתומר פיבקו שעשה את זה, עושה את הדברים. מושקע, יפה, כישרוני הבחור. תשמע, אתה גם כישרוני, עשית מלא דברים טובים, הוא מאוד כישרוני, ואתה עשית את הדרך הזו בשביל להגיע לדוד חיים, אז אנחנו שמחים שאתה לא בעולם התוכנה וההייטק והיזמות הזו, כמו שאתה עושה יזמות, אבל דוד חיים צריך שימשיך לעבוד בשביל הילדים. דוד חיים הוא סוג של יזמות, אבל דרך אגב, אפרופו דוד חיים, לפעמים הדוד הזה קצת מבלבל. לא מזמן הופעתי לפתיחה של איזה קניון, והמנחה אמר,
עכשיו קבלו את... והיה לי קלידן כזה שעובד איתי, שהוא בא לבמה, עושה את החימום. קבלו את דוד חיים. אז אני צועק מלמטה, עם חולם. אז הוא צועק, עם הקלידן שלו, חולם. הקלידן חולם, יפה. כן, אתה יודע, אגב, לי, כשאני הייתי ילד, אז היו מקרים למורת השמות, אמרו לה, מורה מחליפה הגיעה ויקראו לה את השמות וזה, אז אמרו לה, ססו ורגיל. ואז למחרת היא באה, אמרה, ססון ורג'יל? כאילו, היא לא רשמה טוב. זה ככה לפעמים, אבל נשארת דוד, דוד חיים. חיים עושה דון, אני מאוד מודה לך מאוד, שיהיה לך... תודה, יקרי. שיהיה לך שנים רבות של אושר, ויום הולדת שמח, ושאסף ימשיך לברך אותך, וגם כל הילדים, תמשיך להעיר. קוראים לתוכנית לילה טוב מאוד, אני באמת מרגיש את האווירה הטובה פה. איזה כיף. פה אווירה טובה, אתה בא בטוב. תודה, אנחנו משתדלים, משתדלים מאוד. תודה, חיים, איזה כיף שבאת, הבאת לנו עוד שמחת חיים. תודה רבה, מיד אחרי הפרסומות, שירה אליצור, המכונה שירצור, תהיה כאן עם הפתעות, עם עיצובים, עם מלא דברים מעניינים. תהיו איתנו, יהיה טוב מאוד. תראו מה יש פה, כמה דברים, מה הבאת שיר צור? מה זה כל הדברים האלה? קודם כל, אתה קלטת את ההומאז' מחווה שעשיתי לדוד חיים? כן! מה? קופיון של מלך. מה שנקרא, מתאימה את עצמי לתוכנית פה. וואו, עושים לי את זה, ממש, כל אחד עושה תחקיר לפני. אני רוצה להגיד לך משהו. מתי מתחילות הסופגניות בעולם? ראש השנה, נכון? ראש השנה כבר יש לך כאילו מדף סופגניות. ריח, מתחיל כבר בפסח. בדיוק, אני רוצה לצאת נגד. גיל, אתה איתי? אנחנו יוצאים פה במחאה נגד סופגניות. אנחנו אנטי סופגניות? אי אפשר להביא איזה פחזנית, אי אפשר להביא איזה קינוח מתוק, משהו אחר? אז מה, אני רואה פה מלא דברים יפים. אז הבאנו פה משתי יוצרות מדהימות, דבי טרופ ומשינקה. אז יש לנו קודם כל את הפחזניות בטעמים. יש לנו פה, בוא. פיסטוק. בוא נראה, נציג את זה ככה. עם הלוגו של התוכנית שלנו. לוגו התוכנית. והכובע של שיר צור. כן, האם זה דומה לי? הנה, תסתכל לפה כזה. וופה. הנה, אתם רואים ממש מקרוב. כן, ויש פה המון דברים, אפשר ממש לבחור. אז מלא דברים מעולים. איזה יופי, תבורכו. אז ברוך אתה, אדוני, לא נכון, בורא מיני מזונות. אמן. אני אוכלת את עצמי. את אוכלת את עצמך? זה טעים? וואו, רגע, דוד חיים. תכף ניתם, הם צועקים לי כבר באוזנייה, תשאירו לנו, גם אנחנו רוצים שם בחור. יש לנו פיסטוק ופאי לימון ושוקולד ולוטס. וואו, איזה יופי, תכף ניתם את זה. הדבר הבא שיש... כל כך טעים. מצטער, אכלתי לך את הראש. לא! זה החופר מקודם, החופר. צריך פה לשלוט בקונטרול, הם צועקים לנו, תשאירו לנו. חבר'ה, לא נוגעים, לא נוגעים, באמת. אוקיי, הדבר הבא זה של משינקה, משי שטרן, קונדיטוריה גם מהממת, ויש לנו פה... הנה, אני אראה את זה, אני אראה את זה לפה. פחזניות קרמבל. בלי הפלר. נגיעה של טוט. כן, אתם רואים איזה יופי. יש לנו פה קונספט מהמם. זה פה עכשיו, אוקיי. משינקה, הנה אנחנו רואים. מדהים, מה זה? מה זה הדבר הזה? אז זה פחזניות קרמבל. עם נגיעה של טוט, יש לנו פריקסה מתוק, בן אדם. פריקסה מתוק? איזה דבר מדליק בטירוף. אוקיי, אנחנו נשים פה לצור... נשים בצד, נסתיר לפני שהם יקחו ונאכל מיד. מנסים בעצם לעשות פה משהו שהוא חדשני, שהוא לא סופגניה. יש בפנים פירות? יש בפנים פירות? כן. זה פריקסה. זה פריקסה. זה מין פריקסה. יש לנו פה מיתוג. יפה, אוקיי. שורוס. וואו, תראה, זה הדוד חיים בטח ייקח. תראה, זה אצבעות סופגנית ורוטב סוכר. אם כמובן אפשר לטבול את זה פה עם שוקולד, ויש לנו סביבונים. מדהים. משוקולד. ותרים את החנוכיה, בן אדם, קלטת את החנוכיה? זה כמעט התוכנית הכי טעימה שהייתה לנו. היה לנו גם פה סושי, וזה באמת בין הטופ של המתוקות שהיו פה. אתם יודעים מה כתוב על כל סביבון בעולם? מה? אתם יודעים מה כתוב על כל סביבון בעולם? כן. מס גדול היה פה? Made in China. הדבר הבא שהבאתי לכם, זה כבר פחות טעים, אבל זה מדליק מאוד, זה בוקסה. תראה, אני אומרת חנוכה פה, ויש מצב שאנחנו הולכים להיכנס לאיזשהו סגר, אז הבאנו כאן איזושהי ערכה, בוא, אתה תציג את זה ככה. בוא נראה, אני הנער שעשועים של הזה פה. ערכת קונספט של עיצוב אירועים, כאשר אני יודעת מה אתם אומרים, זה חד פעמים וזה, אבל כמעט רוב הדברים פה הם אקולוגיים. ממש משתדלים קרטון, פה לשמור על הסביבה. יש לנו שלושה גדלים לפי כמויות האנשים, ויש לנו כאן קונספט של טרופי. אוקיי?
יש לנו פה כל מיני כאלה. זה יופי, מרגש. זה לאפטר פארטי של חנוכה. אז אני אומרת, מסיבת חנוכה, בואו לא נקשט את זה בצורה הכי בנאלית שיש, סביבונים, חנוכיות, בואו נלך למקום הטרופי, הרי גשם וחורף, ואנחנו רוצים כזה להכניס כזה שיק וצבע. נכון, ולחנוכה, בגלל הסיבובים, אפשר להביא אקלים שנביא את זה ליותר סוב-טרופי. נכון, שזה יהיה כאילו כזה מסתובב וזה. המשחקי מילים היום בתוכנית זה משהו. חדר לנו פה, עושה את דבר המשטר, אז נהיה לנו. ברור, עשה. אז כל מי שרעב יכול למצוא את זה בסטורי שלי ושל גיל, ולעקוב אחרי משינקה ודבי טרופ. זה בכל הארץ מפוזר? משי בעיקר בירושלים, דבי בעיקר בתל אביב. ניסינו ככה מה שנקרא לפצל פה זה. וכמובן שאפשר להזמין מארזים אישיים והכל, וזה באמת טעים ברמות. בוא נסיים כבר את התוכנית שאני אוכל לטעום את זה. ננה, הם רוצים לסיים שתי דקות. אני כבר שנים עוקב אחרי משינקה, ברצינות. פעם אחת הזמינה לי למשטרה, אמרה, תפסיק לעקוב אחריי. יפה, אתה יודע מה? אני לא הספקתי, אנחנו נצל את הזמן, אנחנו סיימנו בזה, תכף לפני שנוכל. שאלה, תשובה במילה, אוקיי? התחתנת בגיל 40, במילה. למה אתה מתגעגע ברווקות? אם יש דבר כזה. טלוויזיה. טלוויזיה, אוקיי. במה אתה הכי גאה? בילדים. על מה אתה מתחרט? שלא עשיתי ילדים. מילה אחת. אוקיי. עם מי היית רוצה לאכול צהריים? אריק איינשטיין. שתי מילים, אבל אריק, בסדר, שלא יבוא עוד אריק. הדבר שאתה הכי חושש ממנו בהופעה? הפסקת חשמל. הפסקת חשמל. אחרי הקורונה, אני ב... מלדיבים. אוקיי. אפשר לבוא? מה אתה מאחל לעם ישראל? שלום. שלום, יפה מאוד, שלום. בזה גם נסיים את התוכנית שלנו. וואו, שיר צור, אתה מוזמן לדוד חיים. יש פה הרבה דברים לאכול, ואנחנו מודים לך גם שיר צור על הדברים הטעימים והמתוקים האלה. זה אנרגיות. תודה רבה שהייתם איתנו. מיד אחרינו עדן הראל עם... מדברים עם עדן, שיהיה לכם מתוק, טעים, מחר. תהיה פה דנה ורון. תבואו, כי יהיה טוב יותר מהיום. טוב מאוד אפילו. תלוי. לילה טוב מאוד. בפרשת השבוע נפגשים האחים המסוכסכים. יעקב ועשיו. נכון, אחרי הרבה זמן שהם לא התראו, 20 שנה. ואז יעקב מתכונן למלחמה, הוא לא יודע מה יהיה, אבל עשיו מפתיע אותו, מציע לו להצטרף אליו. התשובה של יעקב היא, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים. תקדם כבודו במילים אחרות, אני לא יכול להצטרף למסעות הכיבוש והצייד, יש לי קצב אחר, אני צריך לדאוג לחינוך הילדים. מי כמוך חיים יודע כמה חשוב להשקיע בילדים, אה? אני אומר, אם אתה משקיע בהם שהם קטנים, אתה נהנה כשהם גדלים. אין מה לעשות. אז תהיו טובים, גם לילדים, תשמרו עליהם. לילה טוב מאוד. לילה טוב.